תמיד אמרתי לו, אתה מכיר בחורה חדשה? לך תראה את האגן של אמא שלה. אגן, אגן, זה א' ב'. אגן זה לא הכי חשוב. זה הכי חשוב. איתך התחתנתי רק בגלל האגן של אמא שלך. מה פה לך להתחתן? אבל מה יש לך נגדה? עברה פשוטה, פרובינציאלית, אפילו בחולי לא הייתה. היא הייתה בטורקיה. טורקיה זה כמו נתניה. אין סיכוי שאני נוסעת לחתונה שלי במונית. היא פשוט לא רגילה לשתות. לא, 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 לא לריקודים, אני אעצור לה בצד, אני לא מוכן. מסכן אבא, יחטוף עכשיו שנה שלילה ואחר כך יצטרך לעשות טסט. כשאתה מרגיש מוכן, צא לדרך. מה אתה עושה? אסור לחוב בלעדי בכלבי תוגני ותולח אלכי. את יודעת כמה כוח התמדה ורצון צריך כדי לרוץ חצי מרתון? כמה זה 21 קילומטר? 21 קילומטר. וואו, אתה ממש מבין בזה. איפה תמצאי עוד נכה 100% שיכול לרוץ כל הלילה? מה אתה עושה? מה אתה עושה? אתה לא רואה בור ביוב! הבטחת לי גדול, דוקטור גבן. וזה מה שתקבלי. תן לי. כשנאמרות לך שנרוצות גדול, תעשה גדול, אל תתווכח. זה בטח קשה להיות אתה, אה? או ככה, או ככה, אנחנו נראה על השולחן. לחפש פגמים כל הזמן. אני מחפש, זה מול העיניים. את ממש יפה, את יודעת? אני? תזדייני כבר. וואו, לגמרי, מאמי. תחשבי על זה, בייבי, השילוב של שנינו יכול להיות מושלם. הגובה שלי עם האגן שלך. האגן שלי ממש לא יישאר ככה, ראית את אמא שלי. את מהשמאל? לא, מרחביה. שמחה גורב עושה. מה קורה לך?